יש קושיה כי ידועים הדברים שמשה רבינו אמר לבצלאל, תבנה ארון וכלים ומשכן. אמר לו בצלאל, זה ככה אי אפשר, מה נבנה ארון וכלים יעמדו בחוץ, אחר כך נבנה משכן? אלא קודם צריך לבנות משכן ואחר כך כלי ארון וכלים. ברכות נוני עמוד א'. ובאמת אמר משה רבינו, נכון נכון, אתה צודק, השם אמר משכן ארון וכלים. קוראים לך בצלאל, אתה בצל אל. קושיה, מה משה רבינו שכח דבר כזה? פרט קטן יכול להיות, אבל וגם זה הגיוני מה שאמר בצלאל, ובמיוחד שבפרשה שלנו תרומה כתוב בהתחלה תעשה ארון ואחר כך מקדש, אז זה בכלל סתירה. מה השם אמר? תשובה, יש להבדיל בין הצו, בין הציווי העליון המופשט לבין הבנייה, הביצוע בפועל. כשבונים עולמות עליונים, בונים מלמעלה למטה, קודם האידאל העליון, אחר כך איך זה מתגלה במציאות. אבל במציאות מתחילים מלמטה למעלה, אי אפשר מיד לטפס עליונים. אגדות רבי יהושע וסבי אתונה, שאלו אותו הרבה שאלות קשות, אמרו לו, תבנה לנו בית ותתחיל מהקומה העליונה. אמר, אין בעיה, תביאו לי שם חומרים. אי אפשר לבנות בית מלמעלה למטה, צריך לאט לאט בדרגה. אי אפשר להתחיל מסילת ישרים מהקדושה, להיות אדם קדוש וחסיד ופרוש, ובסוף לא נעשה עבירות. צריך לבנות מלמטה למעלה. אבל השאיפה היא למעלה. הרי מסילת ישרים בהקדמה, במילים הראשונות, יסוד החסידות. למה יסוד החסידות? חסידות זה לא מדרגה ראשונה, ושורש עבודה תמימה מידת הטהרה. אבל האידאל, אנחנו שואפים לתמימות ולחסידות, אבל ברור שזה להתחיל בזהירות. אפילו בהקדנה הוא מדבר גם על קדושה, הוא מסביר ובסוף הוא אומר, תראה, יש גם דבר נקרא קדושה, יעקב אבינו הוא ישן על האבנים וכולו. אחרי כשאנחנו מדברים על החזון, על האידאל, על השאיפה, אנחנו מדברים על הדברים הכי עליונים. אבל כשניגשים לעבודה, צריך להתחיל למטה, מלמטה למעלה. אמרו משל, כשאתה רוצה לדעת למה אתה שואף, סגור עיניים. איך אומרים? שהעובדות לא יבלבלו אותך. אבל כשאתה יוצא לדרך, פקח עיניים. אחרי אתה תיפול לבור. לכן, בצלאל, הוא ממונה על בניין המקדש.
אז הוא בונה מלמטה למעלה, קודם משכן, אחר כך כלים, ארון. אבל בפרשה שלנו, ועשו לי מקדש, ושכנתי בתוכם, מדובר על האידאל העליון. אז מתחילים מהאידאל, מהמטרה, בחלום. מתחילים בקודש הקודשים, אבל כשבונים, לא בונים מיד קודש הקודשים, בונים המשכן, יותר פנימי, יותר פנימי, יותר פנימי. למעשה, האמצעים הם לפני המטרה. בחזון, המטרה היא לפני האמצעים. כי בשביל מה אני מפעיל את האמצעים? בשביל המטרה. במציאות הולכים מן החוץ אל הפנים, אבל באידאל זה מתחיל בבפנים. משה רבינו חי בעולמות עליונים, לכן הארון קודם למשכן, הוא לב המשכן, הוא נשמת המשכן, הוא מטרת המשכן. אבל בצלאל, הוא צריך לגשת לעבודה. ולכן, בצלאל, אתה בצל אל. יש האור, יש הצל. העולם שלנו הוא עדיין עולם של צל. וחושך על פני תהום. ואומר כי מיור, ויור. רש"י לא כתוב ויחל, אלא ויור. השם רצה שיהיה אור, יש אור. אי אפשר להכחיש שבעולם יש אור. אבל זה לא האור שריבונו של עולם רוצה יהיה אור. רד היה כתוב ואומר כי מיור, ויחל. לא. רש"י, האור הזה, הוא שמור לעתיד לבוא לצדיקים, לעתיד לבוא. והיה אור החמה, אור השבבנה, ואור שבאתם וכו'. יוצא שהעולם שלנו הוא לא חושך, אבל הוא עוד לא אור הגדול. יש בו אורות, יש בו צללים. ולכן מתחילים מדרגה אחר מדרגה אחר מדרגה. אז הבנו, כל דבר יש מדרגות, יש ארץ ישראל, יהודה, ירושלים, הר הבית, קודש, קודש קודשים וכולו, 10 מדרגות, בפנים, פנים, פנימי, זה התורה. זה נשמת בית המקדש. והתורה, זה מתחיל מהתורה, וזה נגמר בתורה. התורה היא הראשית, והיא אחרית. אתה מתנהל בחיים מתוך הראשית הזאת, מתוך המטרה, ולאחרית, ומתוך השורש הזה. ואחרית, כדי להגיע לזה. אני לומד כל מיני דברים, ישיבה, מתור ראשית, שזה תורה שמימית, דבר השם, ומתור אחרית, לקיים, לא רק תיאורטי, ראשית, אחרית. ובארון הזה, יש דין מיוחד. דורייתא. לא יסורו עבדים מן הטבעות. אנחנו מבינים שצריך עבדים כדי לסחוב. אבל גם הארון יש לו עבדים. אבל אפשר להוריד. גמרת, תוריד את עבדים. המנורה עבדים, בסדר. אבל פה לא. לא יסורו עבדים. הם תמיד צריכים להיות שם. כי התורה זה לא דבר. חבר'ה בקבלנות גומרים הולכים. התורה זה תמידי.
זה לא, היא לא מונחת. התורה היא תמיד מתהלכת איתנו. בבית ובדרך, לבריא, לחולה, לאיש, לאישה, לילד, ילדה, בגלות, בארץ ישראל. תמיד התורה היא בכוננות ג' עם הבדים והטבעות. תמיד להתהלך, להתהלך. התורה זה המאור שבחיים. אהרון, אומר בעל התורים, אהרון אותיות אורן, אורן של ישראל. אחר כך יש יותר נמוך, שולחן, מנורה, מזבח קטור. מה זה שולחן? אוכל. צריך לאכול. לחם. לא על הלחם לבדו יחי אדם, אבל גם על הלחם. אז הוא נותן לחם וכל בשר, ואוכלת השם, וזן את הכל. במילים פשוטות, כלכלה. חייבת להיות כלכלה. חייבת להיות ברכה אלוקית על הכלכלה, וחייב להיות יושר בכלכלה. יש לך ספר על יושר בכלכלה? כן, בבא מציעא. גם בבא בתרא, גם בבא קמא. זה, כמובן, הכל מאורה של תורה. אבל התורה היא בקודש הקודשים. וזה בקודש. צריך כלכלה, קודש. אבל היא לא קודש קודש. יש מנורה. מנורה זה אור. תרבות. ככה מגדיר רבינו הרב ציודה בשיחות הרב ציודה, כלכלה ותרבות. לומדים דברים, מתעניינים, עסוקים בכל מיני דת, מהירים, שבע חוכמות, שבע קנים, מתמטיקה, פיזיקה, וכן הלאה, ביולוגיה, פסיכולוגיה, פיזיולוגיה, פסיכופיזיוביולוגיה, כן, בסדר גמור. וזה מוקרן על ידי התורה. אז אדם בחיים שלו, הוא עוסק בכלכלה ותרבות. זה עיקר החיים. כמובן, כלכלה כשרה, תרבות כשרה. הרומאים היו עושים הפגנות, והיו צועקים, פנם את קירקנסס. פנם לחם. קירקנסס, קרקס, קרקנס, קרקס, קרקסים. הקרקס זה התרבות שלהם. שני אנשים הורגים אחד את השני, אדם הורג אריה, אריה הורג אותו, זה הקרקס, זה שחרות דמים ועבודה זרה וגילוי עריות וזה. זה התרבות שלהם. ופנם, לחם. אבל כל זה צריך להיות מתוך התורה שבקודש הקודשים. ויש דבר שלישי, מזבח הקטורת, ריח. ריח זה דבר עדין, ריח זה דבר פנימי, ריח זה דבר מיותר, לכאורה. השם היה יכול לברוא עולם, ואין ריח, שום דבר אין לו ריח. או לברוא אדם, בלי אף, או מי שיש לו קורונה, הוא לא מריח, או יש אדם, אין לו חוש הריח, איך זה נקרא? תתר. תתרן, הוא תתרן, אין לו חוש ריח, אז כמובן, הוא לא מברך בוכה מן בסמים, בהבדלה, אבל זה לא לעיכוב הבוכה מן בסמים. לא חייב להיות ריח, אבל הקדוש ברוך הוא רצה שיהיה ריח. הוא לא ברא רק את הדברים החשובים, גם עוד דברים.
בורא נפשות רבות וחסרונם על כל מה שבראת. נפשות רבות אני מבין. מה זה נפשות רבות? אני אתה והוא. וחסרונם אני מבין. מה שחסר נפשות הרבות. ומה זה על כל מה שבראת? אומרים התוספות, זה מה שהוא לא חסרונם. אי אפשר בלי לחם או תבוזים, אבל אפשר בלי דברים מתוקים, אפשר בלי ריח. אבל ככה השם ברא את עולמו, מאהבתו אותנו. נעים. הנשמה נהנית. איזה דבר שהנשמה נהנית, זה הריח. ריח זה אישי. אני אוהב את הריח הזה, לא אוהב את הריח הזה. עד היום הזה אנשי מדע לא הצליחו לפנח ולנתח את הריחות. לקטלג, לסדר, לא, כלום. ערפל. את האור ודאי. גלי אור, 0.4 מיקרון, 0.8 מיקרון, אולטרה סגול, אינפרה-אדום, גם את הכל, דורים לפסול, מה יהיה, הכל ידעו לנתח. את המראה, את הכל, את האור, את הירח, הם לא יודעים. זה דבר פנימי. חז"ל אומרים, קטורת זה מקשר, זה מחבר, דביקות. קשר עם ריבונו של עולם, הוא גם בריח של האדם. מה, האדם הזה, מה שהוא עושה? לא מריח טוב. מה, האדם הזה, מה זה? מסריח. לא. צריך שיהיה נעים וטוב, וגם שלי. יש ריח מותר, יש ריח אסור, ידוע. אם כן, יש התורה קודש הקודשים, ויש שולחן, מנורה, מזבח, כלכלה, תרבות ואישיות. אני לא רק כלכלה ותרבות, אני בן אדם, אני מיוחד. יש לי ריח כזה. הכלב הוא יודע לאתר בן אדם על פי הריח. אז אולי אנשי מדע ישאלו אותו איך הוא עושה. שאלו, הוא לא עונה. כי אם ידעו, אז הוא מיותר. יאבד פרנסה. יש כלב שמאתר אנשים עם קורונה בשדה התעופה. לא צריך מכשירים, לא צריך כלום. לא צריך כל מי שנכנס, למדוד. כלב. פשוט. אם כן, אבל בפנים... זה התורה, שזה דבר השם, זה אורן של ישראל. אנוכי ראשי תיבות, אנא נפשי כתבית יהבי. אני בנפשי בעצמי נתתי את הכתב. זה שורש המציאות, מטרת המציאות, קדם לעולם. אחרי העולם, נשמת העולם, תוכן העולם, סדר העולם. בספר עולת ראייה, חלק ב' פרקי אבות, משה קיבל תורה. התורה היא לא חזון של קבוצה או של קבוצות או של זמן או של זמנים. היא תורה שמורה את הדרך. מורה את הדור, מורה את הדורות, מורה את העולם, מורה את כל העולמים. והתורה הזאת היא שלנו, מתאימה לנו. על הארון יש שני כרובים. כנסת ישראל, ריבונו של עולם. מחובקים. כמער איש ולא יות. בספר מלכים. כמו איש,
הוא מעורה, הוא מחובר, הוא מקושר, הוא מתחבק. הארון הזה, מגילה י' עמוד ב', מקום ארון אינו מן המידה. מקדש שלמה. כי קודש הקודשים, הדביר, הוא 20 אמה. הארון הוא באמצע, ומשני הצדדים יש מלאכים. הם לא על הכפורת, כמו במקדש משה רבי, משכן. הם על יד, עומדים על הרצפה, וצוחחים בכנפיהם. והכנף, כל כנף הוא 10 אמות. מלאך, פלוס 10 אמות, 20 אמה. תפסו את כל השטח. איך יש מקום לארון? ארון אינו מן המידה. הוא לא תופס מקום. מה זה? זה בלתי אפשרי. קוראים לזה בעיית הנמנעות. כידוע יש מחויב, אפשרי, נמנע. אי אפשר ששתיים ושתיים זה חמש. או שעשר פלוס עשר פלוס שתיים וחצי זה 20. זה בעיית הנמנעות. האם הקדוש ברוך הוא יכול לברוא אבן שלא יכול להיריב? זה הדוגמה מפורסמת של הנמנעות. האם הוא יכול? זה העניין שלנו, זה הנמנעות הגיאומטריות. שזה הכי קשה, כי מתמטיקה זה מדויק. נכון. הקדוש ברוך הוא מעל המתמטיקה. הוא יצר את המתמטיקה, והוא יכול גם ליצור מתמטיקה אחרת. הוא יצר. לפני עולם, אחרי עולם, עולמות אחרים. יכול לברוא מתמטיקה ששתיים ושתיים זה חמש. המתמטיקאים יכולים לברוא לך, והם עושים את זה, תמורת השלום, כל מיני שיטות מתמטיות, משחקים. למשל, שתי מקבילות לא נפגשות. רימן, אני בונה לך עולם, שכל המקבילות נפגשות. כמו על כדור הארץ, קווים מקבילים נפגשים בכותל. למה? כי זה עקום, מה הבעיה לברור? מרחב עקום. לא בצ'בסקי, שום קו לא פוגש שום קו. כי זה מרחב עם עקומיות שלילית, כמו עוקף של סוס. יכול מה שהוא רוצה, אז המתמטיקאים בונים עולמות. אחר כך הפיזיקאים צריכים, המתמטיקאים נותנים להם. ואחר כך אומר הפיזיקאים, זה כבר לא הולך. בסדר, תמורת השלום, נבנה לכם עוד אחד. הקדוש ברוך הוא לא כפוף לחוקי המתמטיקה. הוא יצר חוקי המתמטיקה. הוא לא כפוף לחוקי הלוגיקה. אומר הרמב״ם, בהלכות תשובה. הוא היודע, הוא המדע והוא הידוע. זה המשפט הכי בלתי מובן מכל ההיסטוריה. אתה בן אדם, אתה יודע בא במציע. אתה יודע. בא במציע זה הידוע. בעזרת מה? אתה היודע, יודע את הידוע? בעזרת המדע. שכה שכל. אפשר לקרוא גם משכיל, שכל, מושכל. אתה משכיל בעזרת השכל, מבין את המושכל. אבל הקדוש ברוך הוא, אתה לא יכול לומר ככה.
כי השם אחד, אז אתה מחלק אותו לשלושה חלקים. אתה בן אדם מחולק לשלושה חלקים. יש פה מוישה בר, היודע, בבא מציע, הידוע, ודעת. מנגנונים אינטליגנטיים. אבל הקדוש ברוך הוא הם אחד. לא מבין. היודע הוא הידוע, הידוע הוא יודע, והוא המדע. אומר הרמב״ם, נכון. אתה לא יכול להבין. אומר בעל התניא פעמיים, והודו לו המקובלים. המקובלים הודו לרמב״ם. ריבונו של עולם הוא מעל חוקי הלוגיקה. מבחינה לוגית, אין משמעות למשפט הזה. הוא היודע ידוע. הקדוש ברוך הוא, כן. אבל העולם שלנו מסודר על פי חוקי מתמטיקה ופיזיקה. בסדר. אבל התורה היא לא מעולם שלנו. התורה היא מעולם אחר. היא קדמה לעולם. והתורה שהיא מעולם אחר, היא מתגלה בעולם שלנו. אבל שלא תתבלבל. גם כשהיא בעולם שלנו, היא עדיין מעולם אחר. לכן, אהרון אינו מן המניין. ומתור שאהרון אינו מן המניין, כלומר, שהתורה היא מעל, אינו מן המידה, סליחה, התורה היא מעל החשבונות האנושיים, זה כבר מקרין על הכל. קודש הקודשים, בית מקדש, עומדים צפופים, ומשתחווים רווחים. עולים על הר הבית, מיליונים. איך יש מקום? יש. ובכל ירושלים, לא אמר אדם, צר לי המקום בירושלים. פעם ספרו, כי אוכלים קורבן פסח, בירושלים. ספרו, כליות, כפליים יוצאים ישראל. כלומר, היו 1,200,000 כליות. והפסח נאכל בחבורה, פחות 10. 12 מיליון. איך אתה דוחף 12 מיליון? לא. מעל המניין. וגם ארץ ישראל. גיטין. אגדות החורבן. 60 ריבו עיירות היו לינאי המלך. 600,000 ערים. 60 ריבו עיירות? 60 ריבו? זה 600,000? אומרת הגמרא, וכל אחת כי יוצא מצרים. כלומר, 60 ריבו. זה הרבה. זה יוצא 600,000 כפול 600,000. זה יוצא 36 מיליארד. לא, הגזמתי. 600,000 כפול 600,000, 36 מיליארד. לא, 360 מיליארד, טעיתי בחשבון. טוב, מיליארד ביני וביניכם. זה הרבה אנשים, 366 מיליארד. אומרת הגמרא, מה אתה מקשה קושיות? כתוב ארץ צבי, ארץ צבי, כמו אור של צבי מותחים. הבריטים אמרו, אתם לא יכולים לעלות לארץ, למה? אין מקום. היו שאז כמה מאות אלפים. עכשיו יש מיליונים, יש מקום, יש מקום. מעל המידה, קודש הקודשים, הנמנעות הגיאומטריות. אצל חב"ד קוראים לזה שהקדוש ברוך הוא נמנע הנמנעות. כלומר, הנמנעות נמנעות ממנו. שום דבר לא נמנע ממנו. קודש הקודשים,
בית המקדש, ירושלים, כל ארץ ישראל. החומרי יש לו גבול, הרוחני אין לו גבול. הגוף יש לה גבול, הנשמה אין לה גבול. הרוחני היהוד, הגשמיות יש לה גבול, הרוחניות אין לה גבול. הארץ יש לה גבול, השמיים אין לה גבול. והבלתי גבולי מתגלה בגבולי ומטביע בו תכונה של בלתי גבולי. תורה זה קשה, זה מסובך, אנחנו סתם בני אדם ולא נצליח, בלה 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 בלה. לא נכון. גם אתה אדם. אתה בלתי גבולי. ונגיד כמה מילים בנושא הזה, מעניין לעניין באותו עניין. שלג, אני לא רואה פה שלג, אבל יש שלג. איזה ברכה אומרים כשרואים שלג? עושה מעשה בראשית? לא. למה? אומרים הפוסקים, זה לא מיוחד שלג. פעם היה כל הזמן שלג. הלל הזקן על הגג נפל שלג. זה לא משהו מיוחד. אמר רב חיים קניבסקי, מה זה שלג? זה מים בצורה כזאת. מה? כל פעם שתראה כוס מים תברך. קיצור, אין ברכה על השלג. אבל מי שאוכל שלג, זה משהו אחר. צריך לברך שיכול. וברכה אחרונה, לא. כי צריך לאכול כזית תוך כדי אכילת פרס, ואף אחד לא יכול לאכול כל כך מהר. כמו על גלידה. ברכה ראשונה, לא ברכה אחרונה. האם אפשר לטבול בשלג? אם יש 40 סעה, שזה אמה על אמה ברום 300, 50, 50 כפול 150, 375 ליטר, אתה יכול, אבל בלי חצי צע. צריך שהשלג יגיע לכל מקום בגוף. כלומר, זה צריך להיות שלג רך, זה נכנס בשלג והחבר'ה עושים כדי שיהיה. האם אפשר להטביל כלים בשלג? אותו דבר. 375, ושהמים יגיעו לכל מקום. פה זה יותר קל לעשות ככה. האם אפשר לטול ידיים בשלג? לטבול ידיים? אותו דבר. אבל גם צריך שיגיע לכל מקום. טוב, זה אפשרי. האם מותר לעשות מלחמות שלג ולזרוק שלג על רבו אם רבו מוחל? תשובה, לא. אולי רבו מוחל, הקדוש ברוך הוא לא מוחל. האם צריך ללכת למניין בשלג? כמובן, השאלה הזאת היא בשביל הספרדים. כי אשכנזים תמיד הלכו למניין בשלג, אחרת לא היו הולכים למניין. אולי לאשכנזים צריך לשאול האם צריך ללכת למניין בשמש. אבל אז יש את השלג, נו, מה זה שלג? הייתי הולך כל בוקר נוסע בחוץ לארץ עם אופניים בתוך השלג שנופל ועל הרצפה שלג ולא קרה לי כלום. צריך ללכת 20 דקות הלוך, 20 דקות חזור בשלג. יש רמז ידוע. בית אלוהים נלך ברגש. ברד, רוח, גשם, שלג. האם זה נכון, איש השלג הנורא, כזה ענק שבענקים, מצאו את טביעות הרגליים שלו, חצי אדם, חצי קוף. תשובה, זה אולי חצי אדם, חצי קוף, אבל זה לגמרי בלוף. והבלופר הזה, אחרי שבלבל את כולם, הודה שהוא לקח איזה משהו ועשה צעדים. ומכאן נחזור לענייננו. כן? שלג מוקצה. כמו מים. באופן פשוט הוא לא מוקצה. דבר אחרון, נותן שלג קצמר. מה זה קשור? כפור כאפר יפזר. מה זה קשור?
אלא השם נותן שלג בגלל שהוא קודם ברא סוודרים. נותן שזה לאשכנזים. נותן שלג קצמר, כיוון שהוא מקדים רפואה למכה וברא את הצמר בסוודרים, אז הוא נותן שלג. הוא לא נותן שלג שאדם לא יכול להתגונן. כפור, כאפר מפזר. הוא ברש, אפשר להתחמם מול האש, שעושה אפר. קודם הוא ברא את האפר, מגיד דבריו ליעקב, חוקיו ומשפטיו לישראל. מה זה קשור? מה זה קשור לשלג? כמו שהוא ברא את השלג קודם סוודרים, עם ישראל הוא ברא, נותן דבריו, מגיד דבר יעקב לישראל. זה, הוא ברא עם ישראל עם סגולה נשמתית שמתאימה לתורה. לא עשה כן לכל גוי, ומשפטים בידיו. התורה היא לא מתאימה להם. הם לא נבראו בתבנית נשמתית כזאת של התורה. לכן הוא לא נתן להם, אבל לנו הוא נתן. זוכים הלל הזקן שלמד על הגג, קושיה. אבל איך אפשר על הגג? הגג הוא אטום. לא, היה חור בגג. חור בגג, ראיתם כבר מקום עם חור בגג? הנה, אחת, שתי. מכאן הוכחה מדעית שהילל את הסיפור, הילל זה אמת. הנה, אחת, שתי. עד כאן.